היי, הגעתם לחלק ב' שלנו. אז היום הבאתי גם My Little Pony של אפלג'ק, כמו שאמרתי לכם. ויוצא איתה את הסיכה הזאת, זו שזה מסרק. וגם יוצא איתה נצנצים בשיער. טוב, הבאתי את החפיסה של השופקינס עם האחד מסתר, ואת הארבעה האלו עם 5 סלים. אז בואו נפתח. נתחיל מהשופקינס. אוקיי, אז יצא בזה רשימת קניות של עונה 2. הראיתי לכם אותה בחלק א'. זה מה שיצא, והנה ההפתעה שלנו. אנחנו נתחיל מהדברים שפה. אז יצא לנו את הפחית של השועית, יש לו את הצבע אחר. רק שנייה. יצא לנו את העוגת ופל הזאת, שכבר יש לי אותה. ואת הבלנדר הזה, כאילו המכונת קפה, שיצא לנו אותה בחפיסה הקודמת, כאילו באחת החפיסות הקודמות שהיו בחלק א', יצא לנו את זה בצבע תכלת. את שתי אלו כבר יש לי, אז אני מביאה לאח שלי. יצא לנו את הקמח חיטה הזה, הוא מה זה מכוער, אני לא אוהבת אותו. ועכשיו הסלים. בואו נפתח. טוב, נשים בסלים את השופקינסים, חוץ מהשופקינס שהפתעה, שעוד מעט אני אשים אותו, ברגע שנפתח אותו. אני מה זה מתרגשת לראות מהו. אוקיי, אז בואו נפתח אותו. רק רגע. אוקיי, תמיד חיכיתי. תראו, זה נורא חמודה. זה מה שיצא לנו בהפתעה. ממש חלק פה של המנורה. זה מאוד מאוד חלק. אני אוהבת את השופקינס הזה. ועכשיו אנחנו עוברים ל-My Little Pony. טוב, אז אני אפתח את זה. טוב, אז יצא בזה משהו כזה. לא יודעת מה זה, נראה לי רשימה כזאת. בוא נראה מה כתוב בזה. זה רק הוראות באנגלית. טוב, אז נעבור לאפלג'ק. הנה השיער הצהוב שלה וסמל של התפוחים. יש לה נצנצים בשיער. היא מאוד יפה. ומה יצא איתה? קליפ, שים לב. אני קונה עוד בובות על הסדרה הזאת. להילה כבר יש כמעט את הכל. להילה זו חברה שלי. רגע. אוקיי. אז פתחתי את הסיכה ואפשר לקחת ככה את השיער שלה ולסגור את הסיכה על השיער. אתם יכולים איפה שבא לכם, אתם לא חייבים איפה שאני התקמתי. אז זה הכל היום, אז אני מקווה שתצפו בפרקים האחרים שלי, לא משנה של מה. תיכנסו לאלמוג נפתלי ואופיר 520, יש לי סרטים. תתקשרו למספר שאמרתי בחלק א', ואז תוכלו ליצור איתי קשר מה הסרטים שלי, ואני אוכל לדבר איתכם על כל מיני דברים. ביי ביי!